רוב הנשים בשליש הראשון להיריון סובלות מבחילות והקאות. באופן מפתיע, דווקא התופעה הנפוצה הזו מעידה על הריון תקין. אולם כיום אין צורך לסבול, ולאחרונה נוסף טיפול חדש ומשופר שיכול להפחית את הבחילות וההקאות, נחשב לבטוח גם להם וגם לעובר. על כך נרחיב היום באולפן עם הפרופסור אייל שיינר, מנהל מחלקות נשים ב' ויולדות ב', והפרופסור גלי פריינטה, אחראית ליחידת אם עובר והיריון בסיכון, שניהם מהמרכז הרפואי סורוקה. שלום לכם. תודה שהגעתם לאולפן. שלום, שלום. אני אתחיל איתך, אייל. אנחנו מדברים על רוב הנשים, אבל יש מספרים מדויקים של כמה... הרוב המוחלט. הרוב המוחלט. הרוב המוחלט. 80% מהאנשים, אחת מתוך... 8 מתוך 10 נשים יחוו בחילות עד דקאות בהיריון, שהספקטרום יכול להיות מ-Morning sickness, קצת בחילות בתחילת ה... אתה יודע, בבקרים. עד למחלה שהיא יותר קשה, שיכולה להגיע גם לצחיחות, שקוראים לה היפרמזיס גרבידרום, שזו מחלה שגורמת להקאות, התייבשות, אובדן של חמישה אחוז ממשקל הגוף, זאת אומרת, הספקטרום הוא רחב מאוד. כן, זאת אומרת, זה יכול להופיע כדבר קל. יש איזושהי חלוקה של אחוזים, כמה סובלים מככה וכמה... למזלנו, הרוב סובלות ממחלה קלה, שאפשר להשתלט עליה אפילו בעזרת... שינוי התנהגותי. דרך אגב, מעניין, uh, מעניין לציין שיש נשים שפתאום מפסיקות להרגיש את הבחילות והן חוששות, רגע, מה קרה? אולי הרעיון לא תקין, והן באות uh, לעשות אולטרסאונד. זאת אומרת, זה משהו שהרבה מאוד נשים חוות וזה חלק מה... אתה יודע, משגרת השליש הראשון להיריון. כן. ואנחנו מדברים על מורנינג uh, סיקנס, uh, אבל אני מבין שזה לא חייב לבוא רק בבוקר או רק בשליש הראשון של, uh, של ההיריון. אז uh, נכון מאוד. בעצם אצל רוב הנשים... השיא הבחילה או שיא התופעה הזאת באמת תבוא לידי ביטוי בבוקר ואצל רוב הנשים היא גם תחלוף איפשהו סביב שבוע 13-14. אבל יש קבוצה אה, לא מבוטלת של נשים שהבחילות ו/או ההקאות יכולות להופיע לאורך כל היום ויש אפילו כאלה, קבוצה קטנה מאוד, אבל אנחנו רואים אותן, אה, של נשים שהבחילות האלה בעצם לא יעזבו אותן בתום השליש הראשון. אוקיי, ואתה אייל דיברת באמת על מקרים אה, קצת יותר קיצוניים, אז אנחנו אה. מדברים על הבחילות כעל משהו שמסמן, על משהו תקין שהולך נכון. בגוף. משהו פיזיולוגי, <אח> יש לנו סיבות פיזיולוגיות. אבל באילו מקרים אה, אנחנו מדברים על איזושהי בעיה? אה, ברגע שהאישה לא יכולה לצרוך מזון ומים, ברגע שהאישה מגיעה לצחיחות, אישה עם הקאות בלתי פוסקות, זה צריך להדאיג, להדליק נורה אדומה וצריך לפנות לרופא. אני מציע תמיד שיפנה לרופא כשהיא קצת לא שקטה ולא כשהיא כבר ממש צריכה. היפרבזס גרבידאום זה מחלה קשה. זה מחלה שהאישה מקיאה הקאות בלתי... קודם כל צריך לשלול בעיה אורגנית בכל מצב של הקאות, וזה אומר, תופעה אחרת שלא קשורה להיריון בהכרח, כמו למשל בעיות במערכת העיכול, בעיות אנדוקריניות, מטבוליות. אבל היפרמזיס גרבידאום זה מחלה קשה, מחלה שהאישה מאבדת מהמשקל, אה, האישה אה, מראה סימנים של יובש על ידי אה, למשל שתן עם גופי קטון, מחלה זו דורשת טיפול. כן, דברים שעלולים מן הסתם אה, אה, לפגוע בהיריון, על פחות או יותר איזה אחוז אנחנו מדברים מאנשים שזה מסתבך להם? אחוז מאוד נמוך, אבל משמעותי. זאת אומרת, אנחנו באמת, רוב המקרים יהיו המקרים הקלים, רוב המקרים... הסתדרו, ויש אחוז קטן מאוד שבאמת צחוט אותנו אפילו יותר צמוד. זה אופייני לאוכלוסיות מסוימות או...? יש גורמי סיכון, למשל, הריון מרובה עוברים. אנחנו יודעים, המנגנון של כל התופעה הזאת היא, זה מנגנון שקשור, אף אחד לא יודע בדיוק, אבל זה קשור להורמון ההריון, למשל, ה hcg ויש תופעות שגורמות ל-HCG גבוה יותר, להורמון גבוה יותר, כמו למשל הריון מולארי, או למשל היריון מרובה עוברים, והם באמת בסיכון יותר גבוה לזה. צריך לזכור שגם ההורמונים של ההריון האחרים, הפרוגסטרון, זה הורמון שתומך היריון והאסטרוגן שהם עולים בהריון, הם יכולים לגרום לתופעה למשל הפרוגסטרון, מרפא שריר חלק, וזה גורם ליותר רפלוקס, ליותר בחיות. זאת אומרת, כל הפיזיולוגיה של ההריון גורמת לתופעה הזאת, ונשים שלא מסתדרות צריכות להגיע לבדיקות. כן, ויש טיפולים, אז בואי תסביר לנו... איזה טיפולים בעצם, מגוון על הטיפולים שקיימים. אוקיי, okay, אז קודם כל אני חושבת שכדאי להפריד בין טיפול שהוא ניתן במסגרת בית החולים, וזה בעצם למקרים היותר מורכבים, אותן נשים שמגיעות עם התייבשות, עם... אז בוא, בואי נדבר באמת על, על כלל האוכלוסייה שלא תגיע לבית חולים. כן, אז בעצם יש טיפול חדש. אבל לפני הטיפולים, מה שאני כן. הייתי מציע, סליחה שאני מתפרץ, יש טיפולים התנהגותיים. יש נשים שמסתדרות עם זה שלמשל של, ברומא העתיקה אמור להם לקחת uh, ליים וקינמון, מים עם קינמון וליים. Mm -hmm. אנחנו יודעים שג'ינג'ר יכול לעזור. אני יודע ש... זאת אומרת, אני ממליץ תמיד למטופלות uh, להתחיל עם... Uh, להתחיל עם טבעי. להתחיל עם טבעי. אוכל, לאכול במנות קטנות ומנות חוזרות, להתחיל עם פחמימה למשל. כל מיני דברים קטנים, להימנע מדברים מטוגנים. יש דברים שיכולים לעזור. עכשיו, באמת תלוי... מה הספקטרום של התופעה, אבל יש אנשים שמסעדות רק עם הטיפול השמרני. יש לי גם מטופלות שהולכות לעשות דיקור. אין לי שום בעיה, אני לא מכיר, אבל לא מזיק. אז זה הקו הראשון, שינוי התנהגותי. ברור. ג'ינג'ר, אני מניסיון שלי, אישי, יכול מאוד לעזור. במילה של פרופסור, כן. לגמרי. אבל זה הקו הראשון. ואחרי זה אנחנו עוברים לקו של טיפולים, שבאמת, כמו שגלי אמרה, לחלק אותו לטיפולים של... <עוד> של קהילה לעומת טיפולים של בית כן, חולים, <סיב> <בטיפולים>. כאן אני <סיב> מחזיר את השידור אלייך, גלי. אז, אז ấy, כמו שאמרתי, טיפולים של בית חולים אני שמה רגע בצד, כי זה טיפול בנוזלים ואלקטרוליטים ותומך, ויש גם תרופות שניתנות דרך הווריד. אבל בעצם במסגרת הקהילה ấy, יש כמה תרופות, כשהמובילה ביניהן בעצם זו תרופה שגם מצוינת בנייר העמדה הישראלי, שאלה הניירות שאנחנו בעצם עובדים על פיהם ומחויבים להם. וזו תרופה בעצם שאפשר לקחת אותה פעמיים ביום. להבדיל מ... להבדיל מתרופות אחרות שצריך לקחת באופן יותר רציף, כאילו, ולא רק פעמיים ביום. ומה שמיוחד בתרופה הזו זה שבעצם יש בה מנגנון משולב גם איזשהו... מה עם מכילה שהוא... התרופה הזאת? תספרי לנו, כי אנחנו חלק... לא זוכרים. יש שם חלק שבעצם משתחרר מיד. ומאפשר אה, הקלה באותו הרגע, וחלק שהוא משתחרר מאוחר יותר ומאפשר גם הקלה לאורך היום. וזה בעצם יתרון מאוד משמעותי שלנו. אבל היא מורכבת משני חומרים, שזה נכון. חשוב להגיד, היא מורכבת מוויטמין B6 ומנוגד היסטמין, H1 רצפטור אנטגון, זאת אומרת, השילוב הזה זה שילוב של חומרים. זאת אומרת, כשהייתי בשיקגו, בפלו, לפני המון המון שנים, היה איזה רוקח מיוחד בשיקגו שהיה רוקח את המרכיבים האלה, אז לא היו התרופות האלה. וזה היה באמת שילוב שהוא הוא, הוא, הוא הוכח מחקרי, שגם ה-B6, גם הוויטמין וגם גם החוסם של האנטי-סטמין, השילוב שלהם הוא משהו שהוא מאוד מאוד עוזר. ובאמת מהניסיון שלך, מה אתה שומע ממטופלות? התרופה הזאת מאוד מאוד יעילה, ובאמת כמו שגלי אמרה, השילוב שלה, היה, היא החליפה תרופה אחרת שהייתה צריכה להינתן בארבע, בארבע מנות, שהיה צריכה להגיע לסטדי סטייט, היה צריך לקחת אותה כמה ימים עד שהיו מגיעים לתוצאות, פה התוצאות הן... גם הרבה יותר מהירות וגם, וגם מחזיקות מע"מ. תופעות לוואי משהו? כן, לצערנו אין, אין משהו שהוא בלי תופעות לוואי. הניסיון, התופעת לוואי הכי שכיחה זה קצת ישנוניות, ובאמת ההמלצות שאם זה קורה לך, אז צריך להיזהר קצת עם נהיגה, אם את עובדת על... מדברים על אנשים שעובדות על ציוד כבד, לא שאני מכיר הרבה כאלה, אבל צריך להיזהר. זאת אומרת, צריך להגביר ערנות, וזו התופעת לוואי הכי מטרידה. והתרופה הזו נועדה לכלל הסובלות מבחילות, או לכאלו שהבחילות קצת יותר מטרידות? אחרי שהם ניסו את כל הדברים הטבעיים. תראי, מי שניסתה דברים טבעיים והסתדרה, לא תרצה תרופה. היתרון בתרופה הזאת, אם כבר אנחנו מדברים, זה נשים מאוד פוחדות מתרופות בהיריון. אתה יודע, אנחנו בשביל העובר, אני פוחדת שיקרה לו משהו. אז זו אחת התרופות היחידות שבאמת היא קלאס A, היא בטוחה, הבטיחות שלו הוכחה. ועל כל כדור מצוירת אישה בהיריון, זאת אומרת, אפשר לקח... אז זו תרופה מיוחדת להיריון, והיא בטוחה בהיריון. והרבה מאוד נשים ש... תראה, להיות עם בחילה זה מפ... מאוד מפריע לאיכות החיים. להקיא זה ממש מפריע לאיכות החיים. אז הנשים האלה ייקחו את התרופה. כן. תודה רבה על האינפורמציה המאוד חשובה הזו להרבה נשים ואנשים. ועד כאן. תודה. להתראות.